אז היום אני אראה לכם איך לנצח את מיראז' כמעט כל משחק עם 10 סמוקים פשוטים. אנחנו נתחיל מהכי הכי הכי קשה. נעמדים פה בפינה השמאלית של הפח, מסתכלים על המפגש בין הפס הלבן לגדר, ממש פה, וכשאנחנו זורקים אנחנו נזוז ימינה ונקפוץ בו זמנית. נראה משהו כזה. סמוק כזה זה סמוק לווינדו. סמוק הכי חשוב במפה, אסור לפספס אותו. סמוק הבא יהיה סמוק לקונקטור. אנחנו נסתכל על הנקודה הכתומה הזאת שעל השטיח, ואז נסתכל טיפה מעליה, קפוץ ונזרוק בו זמנית. כמו שאתם רואים, סמוק שנוחת לקונקטור בלי להשאיר רווח, זה הכי חשוב, בלי להשאיר רווח. סמוק השלישי הוא גם סמוק לקונקטור, אבל הפעם מהצד השני של קונקטור. אנחנו נעמוד ממש באמצע של הדלת, נסתכל על הקצה האמצעי של האנטנה, נקפוץ ונזרוק. ככה הוא נראה. ככה הוא נראה מהצד השני. סמוק מצוין אם אתם רוצים לקחת את שורט בלי שיראו בכם דרך הקונקטור. סמוק הרביעי הוא בעצם שני סמוקים, אז רביעי וחמישי, כי הם שניהם נזרקים בדיוק מאותה נקודה. נראים ככה. נראים פה במפתן הימני של הדלת. מסתכלים פה, קופצים וזורקים. מסתכלים פה, קופצים וזורקים. ככה הם נראים. והסמוק השישי זה הסמוק שישלים לנו את הסמוקים ל-A. זה סמוק ל-CT, נצמדים פה לגדר, נוצאים את איך אני קורא לזה? את הדבר הזה, מסתכלים טיפה מימינו, קופצים וזורקים. ככה הסמוק הזה ייראה. ברגע שאתם זורקים את שלושת הסמוקים האלה ביחד, נראה משהו כזה. ואחרון חביב, הבי-סייט. 3 סמוקים מאוד פשוטים, גם 2 שנזרקים בדיוק מאותה נקודה. זה הסמוק לחלון של הקיצ'ן, זה הסמוק לדלת של הקיצ'ן. ככה זה נראה. 1 ו-2. הסמוק העשירי והאחרון זה סמוק לשורט. נצמדים לקיר הזה, זזים ככה שאנחנו בדיוק מול העמוד, מסתכלים על הקצה של הבניין, יורדים טיפה למטה וזורקים. ככה הסמוק הזה נראה, וביחד עם שני הסמוקים הקודמים נראה משהו כזה. אז אלה היו 10 סמוקים הכי שימושיים במפה מיראז'. אם אתם רוצים שאני אעבור על עוד מפות, תכתבו לי למטה בתגובות. אל תשכחו כמובן להשאיר לייק וסובסקרייב אם נהניתם מהסרטון, ונתראה פעם הבאה.